שהרבה פעמים אדם קרוב אצל עצמו, ומתי שאדם קרוב אצל עצמו הוא בטוח שהוא צודק בהכל. תסתכלו את כל האנשים שעושים את כל הבעיות בעולם, תעשו להם מכונת אמת, אם יוצאים דוברי אמת שהם צודקים, הם צודקים, הם מאמינים שהם צודקים, הם נלחמים וצועקים ומאמינים שהם צודקים, וכל הצגד איתם, והם בוכים ומייללים וצועקים וזורקים כיסאות ועושים הכל. למה? משום שהם בטוחים שהצדק איתם. תחשוב באמת, תסתכל באמת על החיים, אתה מאבד את הכל, לא, אתה מאבד את הכל, אתה מאבד את הכל, אתה תישאר יום אחד חסר כל. כי מתי שאדם בגדולה, הוא לא רואה כלום, הוא רואה דבר אחד, הוא לא רואה כלום, זהו, הוא לא רואה כלום. החיים שלו הוא רואה מה שנוח לו, מה שטוב לו, כבשתי, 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 לוקח הכל מובן מאליו. קדוש ברוך הוא ביום אחד לוקח הכל.